יש הלכה בשולחן ערוך, בהלכות כיבוד אב ואם, שאם ההורים שלנו ביקשו מאיתנו משהו, אנחנו צריכים מיד לקום ולעשות להם. לפעמים יש ילדים שמרגישים אליי, למה דווקא אבא קרא לי? למה דווקא אמא ביקשה ממני? למה דווקא כל הזמן אני? אין לכם מושג איזה זכות זו שדווקא ממכם ביקשו. למה? כי כל מי שמקיים את מבוקשתו של ההורים שלו, זוכה לקיים דברה, זוכה לקיים את כל התורה, שבזה מכבד את אבא ואמא שלו. על אחת כמה וכמה, אומרת התורה, אם הקדמנו והבאנו להם, אשרינו. אז אם ביקשו מאיתנו, צריך להגיד תודה שביקשו מאיתנו, שיש לנו זכות לכבד את ההורים שלנו. זה הלכה בשולחן ערוך. לשמחתי, אני רוצה להגיד לכם משהו, שאת כל מה שאנחנו לומדים פה היום, בגן התורני הזה, בגן עם השיעור תורה הזה, אני רוצה להגיד לכם שאת מה שלומדים פה היום, לא לומדים בשום מקום בעולם. רק איפה שיש תורה, איפה שיש מצוות, ששם לומדים לעשות מעשים טובים. ואחד המעשים הכי טובים בתורה, זה כיבוד הורים. איזה כיף שיש לנו תורה, נכון או לא? כיף שיש לנו תורה? כן. למה? מה יש בתורה? להיות בן אדם. להיות בן אדם מושלם. להיות בן אדם טוב. והכי חשוב, להיות עם הכרת הטוב. והכי חשוב בהכרת הטוב, הכרת הטוב להורים. מישהו פה רוצה לשאול שאלה? כן, אתה לא רוצה צדיק שלי. כל מה שאומרים לנו זה לטובתנו. נכון, צדיק. כל מה שאומרים ההורים זה לטובת הילדים. אתה יודע מאיפה יודעים את זה? הורים שאוהבים את הילדים שלהם, הם אף פעם לא יוצאו את הרע שלהם. אתה יודע למה? כי אם חס ושלום לילד כואב, לאבא כואב הרבה יותר. אם לילד קצת יש צער, לאבא יש הרבה יותר צער. לכן אומרת התורה, ילדים חכמים מקשיבים להורים טובים. למה? כי הורים טובים רוצים את הכי טוב לילדים. ושמקשיבים להורים, יוצא טוב בחיים. שתדע, מי שמקשיב להורים לא מפסיק מזה בחיים. יש מי ששואף את הילדים יותר מההורים? אף אחד. תזכור את זה. אתה לא ראש כפר עליך, אתה יודע את זה? אני בטוח. כן. אבא ואמא הם כמו מלאכים בשבילנו. נכון. אם אנחנו עוזבים, אז אנחנו לא שווים כלום בלעדיהם. נכון, חיים שלי. אמת לאמיתה. במיוחד אתה, כפרה עליך שיש לך את ההורים, השתבח שמולה, תראה, השתבח. עכשיו יש לי שאלה עליך. שאלה עליך, אליוש. אתה חושב שמה שאתה יודע, או מה שאתה לומד בתלמוד תורה, אתה חושב שיש עוד מקומות ששם למדים את הילדים מה זה להיות ילדים טובים להורים? אתה חושב שיש עוד מקום שמלמדים את הילדים מה זה כיבוד הורים? לצערי לא. אבל אבא ששולח את הילדים שלו לתלמוד תורה, הוא מקבל ילדים שמכבדים הורים. כי התורה כולה זה כיבוד הורים. נכון?